שלום לכולם, היום יש לנו פסל מאוד מיוחד של Bugs Bunny. יאללה, בואו נפתח אותו. אוקיי, נראה שזה ספוג, זה אפילו לא קלקר כמו שאנחנו בדרך כלל רגילים בפסלים. הקופסה ממש מגניבה, יש פה כאלה ציורים מבריקים יותר. אוקיי. שים את זה בצד. פה למעלה. לא כתוב. זאת שהאריזה נראית די חובבנית. אני אף פעם לא קניתי מהחברה הזאת. קוראים להם Soap Studios. אבל האמת ש... ראיתי מה שעשה לי את הפסל הזה זה המחיר. הוא עולה בסך הכל $99 והיה לי גם קופון של $25 הנחה, מה שהביא אותו ל-$74 מתחת לרף המס, ובכלל זה מה ששכנע אותי. יש לי כמובן עוד פסלים של אנימציה משנות ה-90, גם של לוני טונס, אבל זה אני חושב שהולך להיות הכי גדול שלי. אוקיי, זה ארוז, ממש ממש מעניין. קצת מזכיר קסטומים. קצת מפחיד להוציא את זה, נגיד. בואו נוציא קודם כל את הדברים הקלים. יש פה משקפיים. Bugs Bunny, משקפי שמש. יש פה את הכובע. זה די כבד. וואו, זה הכובע המגניב ביותר. מצופה כתיפה, אבל יש לו משקל. זה כמובן לא כובע אמיתי, זה כן פסל, הוא מאוד מאוד כבד. כי זה גם הבסיס בעצם של הפסל של Bugs Bunny. אבל מה שמגניב זה הטקסטורה שלו, שהיא בעצם, זה לא מפוסל, זה פשוט ציפוי כתיפה על כל הכובע הזה. חוץ מהפס האדום. זה נחזיר חזרה, וננסה להוציא את הארנב הזה. ארנב, שפן. משך אותו מהשיניים, לפני שזה לא... לשבור אותו. אוקיי, זה עוזר קצת. קצת לו קצת סיבוב. אוקיי, והוא בחוץ. בחוץ, תראו אותו. השפם שלו זה חוטי ברזל. ככה שבעצם ברגע שפותחים, אז אפשר לעצב אותו. אוקיי, זה נראה לי כל החלקים, בואו נרכיב אותם. אז הנה שלושת החלקים של הפסל. שוב, כאמור, הכובע הזה מאוד כבד וכתיפתי. אני כבר אומר לכם שאם התצוגה היא לא סגורה, הולכת להיות בעיית אבק מאוד מאוד רצינית. והנה הדבר העיקרי, Bugs Bunny עצמו. סך הכל הוא ממש ממש חמוד. הצביעה היא מאוד מאוד פשוטה, אין פה הצללות. גם מבחינת פיסול, לפעמים בשביל להדגיש את העיניים למשל, אז עושים להם מין קו מתאר כזה, מפוסל, כאילו שהוא קצת שקוע, פה אין את זה. וגם הצביעה היא מאוד, כאילו מעבר לזה שאין הצללות, היא סך הכל יחסית מדויקת, אבל זה לא איזשהו עילוי. מאוד מאוד בייסיק כזה. שזה גם מתבטא כמובן במחיר שלו, הוא מאוד מאוד זול. ביחס לגודל של הפסל שמקבלים, ביחס לנוכחות שיש לו אני חושב. ובהתחשב בזה שזה דמות קרטונית מאוד, זה עובד, הצביעה הזאת עובדת. בואו נראה איך זה מתחבר. פה יש
מוצא מקום, והוא גם מתמגנט, הוא לא סתם מונח שם. מחובר עם מגנט. אפשר לשים לו משקפיים. חמוד. נראה אחלה לפי דעתי. ממש אחלה. בלי משקפיים. זורם הרבה יותר טוב. זהו, אז זו הייתה הביקורת המאוד מאוד זריזה שלי. אם אהבתם, תלחצו לייק, תעשו סאבסקרייב, שתפו עם החברים, ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי!